יש פסוק אומר, גדול אלוקנו ומהולל מאוד בעיר אלוהינו הר הקודשו. שבכל מקום שכתוב גדול, פירושו ששם השם מסוף עולם ועד סופו. כמו שכתוב אצל אברהם, ואשך לגוי גדול ונברכו בך כל משפחות האדמה. לכן המקום הזה נקרא הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו. למה? כי השם, המקום הזה הוא מפיץ תורה מסוף העולם ועד סופו. זה התכלית. זה הברית שאלוקים קראת עם אברהם. כל הברית שאלוקים קראת עם אברהם זה בשביל זה. בשביל זה, למה הוא קראת אותו? למה? הודו להשם, קראו בשמו, הודיעו בעמים עלילותיו, שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ. זה העניין של אלוקים קראת איתנו ברית. אם הוא קראת איתנו ברית, אנחנו יכולים. זה בידיים שלנו, זה בכוחות שלנו. יהי רצון שאנחנו, בעזרת השם יתברך, אנחנו נמלא את תפקידנו, נדע, אם אלוקים איתנו את הכוח, אז זה ביכולתנו. בעזר השם יתברך, נקום, נעשה, נצליח, יתגדל ויתקדש, שמו של הקדוש ברוך הוא, אמן ואמן.